יש מישהו בחלל שמכוון את כל הנתיבים, מדליק לנו אורות של כוכבים, בורא כל העולם, פותח את ידינו, נותן ברכה על פני האדמה, הוא המשיב לי את הנשמה, מלך העולם. הוא יודע כל נפש שומע בשקט תפילה, בין כמוהו אל מלך העולם. אתה אל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לעד בדרכך באהבה גדולה. מלך העולם אתה אל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לעד בדרכך באמונה שלמה, כי אתה בליבי ואתה בתוכי לעולם. אתה הוא אלוקנו, אתה זוקף את הכפופים, נותן כוחות לעייפים, בורא כל העולם, באהבה שולח את השמחה לכל הילדים, שומע את כאב הבודדים, מלך העולם. יופי. טוב, בעזר השם יתברך בשם השם, נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את הקהל המצומצם שיש כאן בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. כמו כן יבורכו הצופים בשידור לייב בבית ובשידור החוזר שיהיה תוך כמה שעות או ימים בודדים בערוצים השונים שלנו. אנחנו פה התכנסנו בעזרת השם כמו שאנחנו לפחות מצווים על ידי הממשל, וזה בסגל של עד 10 אנשים, וזה מה שיש פה בדיוק, ובמרחק מסוים אחד מהשני, כדי באמת להיות ממושמעים ולהישמע להוראות, שבעזרת השם, כולנו בעזרת השם כאן, נתוודה לחיים ארוכים, לבריאות איתנה, לרפואה, לכל אלה שצריכים, ובעזרת השם לבשורות טובות במהרה בימינו, אמן. קהל קדוש, הגמרא בסנהדרין, מביאה בצדיק זין, מתי משיח בן דוד מגיע, באיזה תקופה משיח בן דוד יהיה כאן, יגאל אותנו. והגמרא שם דנה ומביאה הרבה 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 סימנים לביאת משיח. ואומרת הגמרא, מתי בן דוד בא? עד שתכלה פרוטה מן הכיס. מתי משיח בן דוד מגיע? מתי שאנשים לא יהיה להם אגורה אחת בכיסים. מתי שיהיו חובות, יהיו צרות, יהיו חצי מיליון אנשים שמחפשים עבודות, יהיו מובטלים, יהיו אנשים בפחד וברחובות ריקים ובתוך הבית רעבים. וזה התקופה שלנו באמונה שלמה, באמונה שלמה, שלמה אנחנו מאוד רוצים שזה ייגמר. לא כיף לראות אדם רעב, אפילו אויב רעב, אנשים מרחמים. אז אף אחד פה לא מאחל או לא מצפה שנהיה רעבים, או שמי שמאיתנו יראה רעבים, או שחס ושלום נהיה אנחנו, בני ביתנו, ובכלל, כלל העולם ועם ישראל רעבים. אבל אנחנו בתקופה הזו. את השיעור הזה, כמו שאמרתי בהתחלה לפני שהתחלנו שידור, אני יסדתי, כתבתי אותו על הודעה קולית שקיבלתי, מאחד האהובים שלי, מאחד האנשים שקשורים אליכם, וברוך השם זכיתי שלא פחות קשורים אליי, רבי יצחק דניארוב, תושב מיאמי, מהעדה הבוכרית, שהוא אהוב ליבי, איש שאני אוהב אותו, אהבת נפש ואמת, אני יכול לומר עליו את זה שהוא לא אוהב שאני אגיד את זה וישבח אותו, אבל ידיד נפשי וחבר ללב שלי, חבר אמיתי,
ששלח לי הודעה ששמעתי את זה רק בצאת שבת, ובהודעה הזאת הוא היה נשמע עצוב, אפילו מדוכא ודואג. ואולי אתם שמכירים אותו פה לא תופתעו, אבל הוא לא מדוכא בגללו, הוא לא עצוב בשבילו, הוא בלחץ ועצבות ודיכאון מסיבה אחת, כי הוא רואה את המצב הכלכלי לאן מגיע, ולא אכפת לו מעצמו. אכפת לו שבפסח הקרוב יש אנשים שישבו יותר מתמיד בבית רעבים. אי אפשר לצאת בפסח הזה כמעט סופי, אי אפשר לצאת מהבית. אי אפשר יהיה ללכת ולעבוד כי אין עבודה, וגם אלה שיש להם פוטרו או הופסקה עבודתם לאלתר. המשכורות ספק אם ייכנסו ויגיעו. וזה בתוספת לזה שיש 1,200,000 עניים בישראל, ילדים רעבים לאוכל ולחם, לפת לחם. ובפסח הזה יותר מכל הפסח הקודם שידענו, הולך להיות רעב גדול בארץ, כמו שכתוב, ויהיה רעב גדול בארץ, ייפול רעב גדול בארץ. כבר היום אתה רואה אנשים מסתערים על הסופרמרקטים, לא משאירים כלום על המדפים. המצב כרגע הוא לא ידוע, המצב כרגע בסימן שאלה גדול. אנחנו כולנו פה בתקווה שזה יסתיים מהר ונסיק מזה מסקנות. אנחנו בשיעורים הבאים גם נלמד לשווי קטי, מוסר לא לקחו, שהקדוש ברוך הוא מביא משהו לעולם או מכה את העולם במכה. זה לא סתם, זה למד אותנו מוסר גדול בחיים. ואומר הקדוש ברוך הוא, לשווי קטי, מוסר לא לקחו, אם הבאתי משהו בעולם, אם הבאתי משהו והראיתי לכם, לא תיקחו מזה מוסר? לא תבינו מזה משהו? לא תשכילו ותבינו מה שאני רוצה שתבינו? הרי בכל דבר בעולם יש סיבה שזה קורה. בכל דבר שאתה רואה יש סיבה שזה קורה. והיום בשיעור הזה אני רוצה לדבר על מה שרבי יצחק אהוב שלי הקליט לי, שהוא פשוט ביקש עם דמעות בעיניים, בלי שראיתי, רק שמעתי. פשוט אמר לי, רבי רונן, אני מבקש ממך למצוא אנשים שבאמת אין להם, קח את הכרטיס אשראי שלי, קח, תוריד סכום כזה וכזה עכשיו, תוריד מיד, תוריד ותעזור למי שאין. אתה שומע בן אדם שכל העולם עכשיו בצרות, לכולם נהיה צר, לכולם נהיה דוחק, לכולם נהייתה סימן שאלה, הבורסות במפלה, השקל התחלש, כל העולם נופל, כל העולם דואג, מעטים שיושבים ויש להם, יש להם רזרבה בכיסים או בחשבונות בנק. ויש לך פה יהודי לא אחד, יש לנו כאלה גם מלוד, גם מירושלים, גם פה באור יהודה, גם במקסיקו, מקסיקו סיטי, ועוד מקומות בודדים, אבל ישנם ברוך השם, שבאים ומבקשים, תמצא לי אנשים שזקוקים. ברוך השם, הרשימות שלנו בארגון ארוכות, שלא תדעו איזה רשימות. בנצ'וק יודע, ואלה שמאמיסים כל חג אצלנו 100, 200, 300 ארגזים, כל שבת יין ולחמים, הרשימות שלנו ארוכות שלא תדעו. ואני מדבר איתכם על אלמנות, על יתומים, על יתומות, על אנשים שאין להם כסף בלי קשר למצב הקיים. ועוד תוסיפו על מה שעכשיו קרה את החצי מיליון המובטלים החדשים, ואת הילדים שעכשיו נמצאים כל היום בבית, בבתים. מה עושים רוב היום בבית? אוכלים, שותים, ובשביל זה צריך הרבה קניות, הרבה כסף. אנחנו לקראת קריסה מטורפת, לקראת עניות שעוד לא הייתה כדוגמתה. אנשים חיים היום בסימן שאלה הגדול ביותר מאז שלפחות יש את קום המדינה. ועכשיו אומרת הגמרא, אומר רבי אבאו, זה הזמן לתת. בצער, אומר רבי נחמן, הרחבת לי. מי שרוצה שיהיה לו רוחב, שיהיה לו לב רגוע ושקט, בצער, עכשיו תרחיב.
עכשיו תיתן. עכשיו בוא נראה למי אתה דואג. אמר רבי אבאום, אמר מי שנותן צדקה, מי שנותן צדקה ומחזיק בעניים, יראה טוב בעיניים. אומרת הגמרא, למה אמר עניים ועיניים? כי מה שהעיניים רואות, מזה אדם ניזון. אדם ניזון מהמרות עיניים שלו. אדם רואה משהו יפה, הוא נדלק עליו. הוא רואה משהו מכוער, הוא דוחה, זה דוחה אותו. אדם רואה, כל מה שהוא רואה, העיניים מזינות את הגוף של האדם. אדם רואה מקום יפה, הוא נמשך אליו. רואה אישה יפה, הוא נאה בעיניו, הוא נמשך אליה. רואה דבר לא יפה, זה דוחה אותו. אומר רבי אבאו, אומר, מי שנותן צדקה ומחזיק בעניים, יראה טוב בעיניים. עיניים ועניים, חסרה עוד אחת בעניים. היות שיש בעיניים. מפה לומדת הגמרא ואומרת, מי שמחזיק בעניים, מקיים את מה? תורת אלוקים. מה זה שם השם באות אחת? זה יוד. מי שמחזיק בעניים יראה טוב, בעניים עם יוד זה עיניים. יראה טוב בעיניים. כך אומר רבי אבאו, כך אומר את הגמרא, ככה כותב העני יעקב. מי שעכשיו בתקופה הזאת שיש צער, שלאחרים יש דוחק, יש גמרא בגיטין, נונבב, על מרתה בת ביתוס, שהייתה עשירת ירושלים, היא הייתה אישה עשירה מאוד ברמה, שליש עולם היה, הממון היה בכיס שלה. והיא שלחה את העבד שעבד אצלה, אמרה לך תביא לי אוכל, הלך לשוק, אמר לה נגמר, אמר לה טוב תביא לי את הפחות טוב, הלך, אמר לה תקשיבי גם הפחות טוב, מה שרצית נגמר, טוב תביא לי את הפחות פחות טוב, הלך לשוק, אומר לה תשמעי, גם הפחות פחות טוב כבר נגמר. אומרת טוב, אז תביא לפחות את המשהו, משהו לטעום. הלך לשוק, אומר גם משהו לטעום לא נשאר, השוק ריק. אומרת הגמרא, הייתה רעבה ברמה של רעב של כמה ימים שלא אכלה. לקחה את כל ממונה עם עגלה ופיזרה את כל הכסף בשוק ואמרה, מה לי הכסף הזה שאין מה לאכול? הנה יש לי כסף ואין מה לאכול. הנה יש לי מלא כסף ואין לי מה לאכול. הנה אספתי ואגרתי והיה לי, והגענו למצב שאין מה לאכול, מה שווה הכסף? אומרת הגמרא, פזרה את כל כספה בשוק, זרקה את כל ממונה, כסף וזהב ושרשראות וטבעות וכתרים ופנינים ויעלומים וממון ומטבעות, זרקה הכל, במשך ימים עברה, זרקה, אמרו קחו, אספו, מה שווה הכסף הזה שאספנו ואין מה לאכול? אומרת הגמרא, ויום אחד מצא פרי רקוב על הרצפה, מחלוקת שם אם דרכה עליה ומתה. הפרי הזה היה שייך לרבי צדוק. מי זה היה רבי צדוק? אומרת הגמרא, רבי צדוק היה כל החיים שלו יושב בתענית על חורבן ירושלים, היה יושב בתענית, היה יושב בתעניות 40 שנה תענית, ועד כדי כך שהיה רזה, היה גופו שקוף מרוב התענית, והתענית לא היה, הגוף היה שקוף עד שכדי לא יכל לבלוע שום דבר שהוא מוצק. הכל היה רק מיץ. אז אומרת הגמרא, מי שלא אוכל, הפה שלו לא נעים. ושהוא היה לוקח פרי, הוא היה מוצץ אותו. ומה היא עשתה? היא הייתה היסטניסטית. היא הייתה בהיגיינה מאוד חזקה. ומרוב הרעב לקחה את הפרי של רבי צדוק שהיה מוטל על הארצה, לקחה אותו ואכלה אותו. אכלה אותו מרוב הריח שהיה בו, נפטרה. מתה במקום. את הסיפור הזה נביא את זה בהרחבה, בעזרת השם, שנחזור לשיעורי תורה ברבים. זה סיפור שצריך להביא אותו בהרחבה, יש הרבה סודות. אבל מה העניין פה? שהיה לה הרבה כסף, אחת מהשירה שבירושלים. ואומרת הגמרא, כן, הייתה עשירה, נתנה הכל, אבל לא פיזרה מספיק ממונה, לכן מצא במהרה את מותה. אתה אוסף, למי אתה אוסף? הרב שח אמרו לו, הסלון שלך ישן, ישן הסלון שלך. אמר, הסלון הזה כאן, כמו שאתם רואים אותו, שישאר, בוא נחליף לך, לא, למה? אני גם ככה אין לי זמן לשבת עליו. למה? למה? הרב שח לא היה לו חשבון בנק. חשבון בנק לא היה לו. חשבון בנק לא היה לרב שח. אמרו לו איך? הוא אמר שיש אוכלים, שאין, קדוש ברוך הוא שולח.
שיתנו, למי, אל תדאגו. החזון איש, כתבו לו צ'קים, צ'קים, על סכום של מאות אלפים. אמר להם, לך תנו לאלה שרעבים. אמרו לו, רבנו, אבל אין לך בית, תגר בסחירות. הוא אמר להם, סחירות או שלי? לא שלי. סחירות, קנוי, לא שלי. הרב קניאבסקי, סיפרתי זה לפני כמה ימים. הרי מצוות שילוח הקן היא אסורה במקום שלך. היא מותרת רק במקום מופקר. שטח שהוא ציבורי שהוא לא שייך לאף אחד. והרב קניאבסקי יום אחד הנכדה שלו באה ואמרה, סבתא, לאשתו, לרבנית, יש פה הזדמנות פז. מה קרה? אתם לא שמתם לב מרוב הקדושה. אתם לא שמתם לב שיש לכם פה יונים שדוגרו, יונה שדוגרת על הביצים. אומרת, ו? אומרת, ואפשר לעשות מצוות שילוח הקן. היא אומרת לה, אבל איך אפשר? זה, אי אפשר לעשות בבית פרטי שילוח הקן. שמע את זה מרן הרב קניאבסקי וקרא לאשתו ולנכדה, כנסו. אמרה לו, סבא, מה? הוא אומר, אני שמעתי שאת רוצה לעשות מצוות שילוח הקן, אשרייך, אשרייך. הרבה נסתכלת עליו, אומרת לו, הרב, זה פה בבית? אומר לה, נכון, ו? ושילוח הקן עושה עם מקום שהוא לא שייך למישהו, מקום ציבורי. אומר לה, ואני, בדעתי, שהבית הזה שייך לי, הבית הזה הוא של כל עם ישראל. המקום הזה, אני רק יושן בו, הוא ציבורי. שתעשה שילוח הקן. הנרדה שלו עשתה שילוח הקן. הוא אומר, הבית הזה הוא לא שלי, הוא של כולם, ציבורי. מתי יגיעו מעשי רבותינו ואבותינו? מתי יגיעו מעשינו לזה? כל אדם צריך להגיד, מתי יגיעו מעשי למעשי רבותיי ואבותיי? אתה רואה, בדור שלנו, ילדים, בחורים בני 20, 21, בחורים צעירים, מחפשים למי לעשות טוב. לדאוג אחד לשני. אתה רואה את רבי יצחק דניארוב, קשר אליך עם דמעות, עם כל חנוק, רבנו, תמצא לי אנשים בישראל, אני יודע המצב על הפנים, אני יודע המצב קשה. אני יודע שהמצב קשה, אומר. אני יודע שהמצב קטסטרופלי, תמצא לי אנשים, כך תמצא לי, ואני לא רוצה להגיד לו שיש לי רשימה, מה זה רשימה? רשימה של, אתם לא מבינים, אני יעידו אלה שמקבלים כל שבוע בקבוקי יין, לחמים, כל חג, מקבלים ארגזים שלמים, קופונים, רשימות של אלמנות, אלמנים, יתומים, אלמנות. ותוסיף עכשיו את המצב שלנו. אנחנו במצב של תכלה פרוטה מן הכיס. אנשים היום בבית בלי עבודה, ספק אם למשכורת בסוף החודש. אנשים חיים בלא נודע. אצל הקדוש ברוך הוא, קמחא דפסחא, השבת הזו, שאנשים מרחמים ושולחים סלים, בשביל הקדוש ברוך הוא, זו השבת הכי גדולה. ושתדעו לכם, זכינו. יש לנו עוד שבת, ועוד שבת, ועוד שבת. כל שבת עכשיו היא שבת גדולה אצל הקדוש ברוך הוא. כל יום עכשיו, זה יום גדול אצל הקדוש ברוך הוא. עכשיו השאלה, האם אתה אוסף ואוגר ממון לעצמך? או שאתה לוקח ונותן לאלה? שאין להם, אין להם לאכול. תבינו, סטס, האוף שלי, מה הקדוש, רוני, מה השם עשה בעולם? שתבינו. מה השם עשה? מה השם עשה? איציק, מה השם עשה בעולם? אתה מסתכלים מה השם עשה בעולם? שתי שבתות, שהמשיח יגיע. אתה שם לב מה השם עשה בעולם? השם השבית את כל הממון. השם השבית את כל העבודה, את כל היציאה, את כל הקניות. תבין, איזה בן אדם עכשיו הולך לקנות בגדים? תגיד לי, בוא תגיד לי. תגיד לי עכשיו נורמלי, בן אדם אחד שני, הולך לקנות עכשיו בגדים, תגיד לי, מישהו עכשיו חושב על מותגים? אין גם חנויות. גם אם יש! מישהו עכשיו יחשוב על מותגים? מישהו חושב עכשיו על הנהלה חדשה? מישהו עכשיו אכפת לו משקפיים של עומר או של ברוש? מישהו חושב על האופטיקה? היום אנשים בקושי רואים, אתה מדבר עם האופטיקה? תראה מה השם עשה בעולם! מישהו חושב בוא נצא, בוא נבלה? בואי סוף שבוע בתאילנד! מה? איזה סוף שבוע? סוף שבוע במקלחת! איזה סוף שבוע בתאילנד? תראה מה השם עשה, רוני, השביט את העולם!
סימן טוב, השביד את הכדור! עכשיו יש לך כסף, אין לך כסף, זה לא הנקודה. אין לך גם מה לעשות עם הכסף. אין לך לאן לצאת. מישהו חושב להחליף רכב? אין לאן לנסוע! וכל נסיעה זה דוח 5,000! על מה? לא על מהירות! לא, אתה עם שתי חגורות! הפנסים עובדים! טסט לשנתיים! רק אסור לך לצאת! השם... סימן טוב, השם השביט את העולם! השם השביט את כולם! יש כסף, אין כסף, לא הנקודה, לא השאלה! אין לאן לבזבז! מישהו עכשיו חושב עכשיו על על איזשהו קנייה מסוימת שלה, איזה פייר קרדן, איזה פולשה, איזה ארמני, בנבני, משהו נייק, שמה איזה נייק, איזה אדידס, הוא מצאת לו לשים אדידס 4 פסים של הקפקזים שלו לארץ בהתחלה, איזה אדידס, זוכר את אלה שהיו, היה להם טרנינג, מכנס ארוך, 4 פסים אדידס, חולצה מכופתרת ונעליים לקב אני. מי חושב? תגיד לי, יש עכשיו בן אדם חושב על סטים חדשים לפסח? קיטן? ורדינון? איזה ורדינון? כולם חושבים רק שיהיה מה לאכול בפסח. תראה מה השם עשה בעולם. אז גרי לי סוויטה באלעד, במלון, כמה 8,000, כלום 8, פצצה. אומרת לך ללילה, שטויות, סגרי חמשוש. איזה חמשוש, בקושי במבה שוש יש, איזה חמשוש. בורא עולם בפסח הזה אומר לך מה אני רוצה. לשווה קטי מוסר לא לקחו. אני עכשיו רוצה את עם ישראל, כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין צדיק זין. איך ננצל מחבלו של משיח? איך ניצלים מיום הדין? על ידי תורה ומעשים טובים, גמילות חסדים. עכשיו אני בוחן אתכם. אתם עושים גמילות חסד? אתם גומלים אנשים מלהזדקק? מה זה גמילות חסדים? נרקומן, מה עושים לו? גמילה מסמים, למה? שיפסיק להיות נרקומן. אדם שצריך כל הזמן אוכל, מה עושים לו? נותנים לו אוכל, לגמול אותו מהחסד שהוא מבקש מאנשים. אתה עכשיו, אתה תהיה מאלה שתגרום לו שישה בבית ויהיה לו אוכל? או שתגרום לו להתבייש ולבקש מאחרים בזמן שאתה, מי אתה עכשיו? אני רוצה לראות אותך עכשיו, מי אתה? הנה, השנה הזאת זה הזמנות להוכיח איזה לב יש לך. אין לך בגדים לקנות, אין לך צורך, הכל סגור. אני מונע ממך, אני מסביר לך, אני נותן לך עכשיו מוסר להבין. הכל סגור. אין לטוס לחול, אין הכל כלול, אין מלונות, אין מסיבות, אין יציאות, אין שום דבר. יש פסח והגעת לבניך. יש פסח על השולחן, עם האוכל, עם המצות, עם היין, עם האגדה, לא ממהרים, אין לאן לצאת, כלום. עכשיו בפסח הזה, עכשיו בפסח הזה, אתה שלי? אתה עושה חסד עם הילדים שלי? עכשיו בצער שיש בעולם, העולם נהיה קורס. העולם בקריסה מטורפת. עכשיו אכפת לך אחד מהשני? עכשיו אתה תשב על הכיסא שלך ותהיה רגוע בזמן שאחרים מתנדנדים ואין להם מה לאכול ולשתות? אם אתה כזה, אתה לא שלי. אבל אם אכפת לך שאחרים יושבים ואוכלים, בזמן שאתה יושב לאכול, אתה שלי. עולם חסד? ייבנה. עכשיו העולם, אתה רואה אותו בהרס, בחורבן. אתה רואה את האנשים בבית יושבים, מדוכאים, בסטרסים, בחולי הנפש. עכשיו אתה תעזור להם? אתה תשב איתם? תתמוך בהם? אתה שלי? זה הפסח הזה, זה השאלה של כולנו. האם הבנו שכל המלונות, כל היציאות, כל הטיסות, כל הקניות מיותרות? האם הבנו שהעיקר בעולם זה ואכלת ושבעת וברכת. לא וקנית והתלבשת
והתגנדרת והשבצת והוצאת עין למי שאין. עכשיו הבנת שזה ואכלת וסברת וברכת? עכשיו הבנת שזה והתקין מחיה ומזון? אני רוצה להתקין בעולם, כמו שאתם מתקינים, אני רוצה להתקין בעולם שני דברים. מחיה ומזון. עכשיו בעולם אני רוצה דבר אחד, שתתקינו במוח, שתתקינו בשכל, בלב. מחיה ומזון. חיים פשוטים. ומזון כדי שימשכו החיים. זהו. העולם נעצר סוף סוף אחרי המרוץ לאין סוף הזה. המרוץ אחר השיגעון שהיינו בו. העולם עכשיו נעצר. אומר הקדוש ברוך הוא, בימות משיח ככה יראה העולם. פשוט, עצור, הזמן יעבור לאט. היינו בתקופה של הזמן, היום עובר בטיל. אתה לא קם בבוקר כבר, ספקויני נוצ'י. דה סבידניה לעולם, שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד. עוד לא אמרת אחד, אתה מתעורר, מודה אני לפניך. שבת נגמר, שבת נכנס, שבת הסתיים, שבת... היום פתאום השבת שלך, איזה כיף, השבת. אין גם לאן למהר, למה? כי איך שאתה מוצא שבת, אתה עושה עבודה לסעודה רביעית, כלומר, אתה מבין, כאילו, אין לאן מהר. מחר אנשים פותחים את הבוקר, הוא פותח את הבוקר, חכה, פתאום מה? לפני שבועיים, שלוש, שהיה בעשר, מסתכל אחרי שנייה, היה כבר ארבע. מסתכל עוד שנייה, כבר שמונה. היום אתה מסתכל על שעון עשר, מסתכל פה על שעון עשר ורבע. לא עובר הזמן. הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו רוצה להראות לכם, תקדימון. איזשהו הקדמה קטנה למה שהולך להיות. הזמן יחלוף לאט. החיים יהיו פשוטים. מה יעניין אותך? מחיה ומזון. חיים. ילדים, אישה, חברים. שאלה, איך מרגיש? אמא, אבא, אכפת לכם אחד מהשני? ויש מזון על השולחן? איך אמרו פעם האבות שלנו סטס? איך, ואני אתרגם את זה מהשפה שלנו, איך אמרו את זה? יש מה לטעום? יש מה לשתות? ברוך השם. זרקוסית יש. לחם יש, מים. חלב יש. ועדה יש. בא, יש. היום ממי לחם מלח. היום ממנו כבד, כבד אבז וכבש. הוא מרגיש עניות. אמר לי פעם מישהו לפני כמה זמן, אימן, נעשה כנפיים נקניקיות. אני יודע, זה להגיד את זה היום, זה נקניקיות וכנפיים, היום זה הרבה. לפני חודשיים זה היה מה זה להרגיש אני. לא הערכנו את מה שהיה לנו. אין גם בחיר. אין, נגמר, איציק, אתה... אך... זה עוד רק... והטריילר... גם אם זה ייגמר, סימן טוב, אנחנו רוצים שזה ייגמר. השאלה אם הבנו מה השם רצה מאיתנו. הבנו מה השם רוצה? הבנו מה השם רוצה, אם הבנו מצוין, אם לא הבנו, תבוא מגפה יותר גדולה. יבוא דבר יותר גרוע, יבוא צרות יותר גדולות. הלוואי, הלוואי, נהיה כבר גועל נפש. מקווה שהפעם יהיה כבר גאולה ולא גועל. הרב ישעיה היה קודש קודשים. שמו מה הוא כותב. והוא כותב. שיום אחד נכנסו אליי מישיבת המקובלים והיה את הבן הראשים שלהם, אמר לי רבנו הרב ישעיה, אולי נלמד ביחד חברות השיעור קומה. שיעור קומה זה ספר קודש קודשים, אבל כולו קבלה. כתב אותו מי שלמדנו פה בור יהודה ביחד עליו. מי כתב אותו? לא, הרמק, רבי משה קורדברו. זה קבלה עמוקה, וזה ממש, זה מחיי מתים, ספר כזה. ענה לו הרב ישעיה, אמר לו, אני עוסק בשיעור קומה. אומר לו, מה, כבודו מכילה, כבודו לא עוסק בשיעור קומה, כבודו עוסק עכשיו בלארוז לחם ויין לאנשים. אמר לו, לחם ויין לאנשים, זה השיעור קומה הכי גדול שיש בחיים. שלומי, שמעת? אמר לו, שיעור קומה הכי גדול בחיים זה לארוז יין ולחם ומצרכים לעניים.
אין שיעור קומה יותר מזה בחיים. זה להרים אנשים מלמטה למעלה. זה להעלות אותם עוד קומה בחיים. זה שיעור קומה. אני מספר את זה בהרבה סיפורים שלי, בהרבה דרשות של חסד. רבי לייב משש, זה קודש קודשים. רבי לייב משש, זה הקודש קודשים. הוא אומר, אני משתי שיקורים הבנתי מה זה אהבת ישראל. אני משתי שיקורים ברחוב הבנתי מה זה אהבת ישראל. הוא אומר, ראיתי שתי שיקורים הולכים ברחוב, הולכים שיקורים מסטולים, מה זה מסטולים? ההוא מחזיק בבקבוק בילוגה, השני החזיק, החזיק ערק. מחיה, וזה שותה, מסטולים, והוא אומר לשני, אומר לו, באמא שלך זה בקבוק שלישי, הוא אומר לו, הוא שלך רביעי, הוא אומר לו, כן. ואחד אומר לשני, עצור רגע, אומר לו, מה כפרה, מה? הוא אומר לו, עצור רגע, אומר לו, עצרתי, מה? אומר לו, אתה אוהב אותי? אומר לו, ברור. שווה לי. אומר לו, נשבע לך. אומר לו, אתה אוהב אותי? אומר לו, ברור. כמה אתה אוהב אותי? אני מת עליך, כפרה עליך. זה הבקבוק? אומר לו, זה לא הבקבוק, זה אמיתי, אני אוהב אותך. אומר לו, תשווה לי. אומר לו, אני מת עליך. אכפת לך מני? מה זה אכפת לי, כפרה עליך, אני מה אני... אתה אוהב אותי? אומר לו, אני מת עליך. אומר לו, אתה יודע מה חסר לי? אומר לו. אומר, אם אתה לא יודע מה חסר לי, סימן שאתה לא אוהב אותי. אתה לא יכול להגיד לי, אני אוהב אותך, אם לא אכפת לך. אם לא שאלת מה חסר לי. דע לך, אומר, רבי לייב אומר, מפה למדתי. אתה רוצה לגלות מי אוהב אותך? אתה רוצה לגלות מי זה שאוהב אותך? השאלה אם הוא בדק, אכפת לו מה חסר לך. שאל אותך, אתה צריך? חסר לך משהו? אם הוא כזה, סימן שהוא אוהב אותך. הנה, אפי מהקטרינג רואה את זה בלייב, אומר לי, אני אוהב אותך. הרב קניבסקי יום אחד התפלל במניין שלו, היה מישהו עם חולצה, כתוב לו אינסטלטור, משהו כזה, והוא שאל, הבחור הזה מתעסק ב... אמר לו, זה אינסטלטור, זה אינסטלציה ופיצוצים, תיקונים, ביופים. אמר לו, תקרא לו רגע. אמר לו, בחורצ'יק. אמר לו, כן רבנו. אמר לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה שעניינה אותי. אתה עכשיו בתפילי, אני הסתכלתי על השעון וראיתי איך אתה מתפלל. וראיתי שבא, בפרנסנו. איך אתה אמרת לשם, אבא, פרנסנו בכבוד, אבא, תן לנו פרנסה בשפע, אבא, בנחת, בהתר. אני ראיתי איך אתה מתפלל, איך אתה מבקש פרנויסה. אמר לו, מה, לא בסדר הרב? אמר לו, בסדר גמור, אבל אתה יודע שהעבודה שלך זה להתפרנס על אנשים שבצער. כתוב לך תיקוני אינסטלציה. זאת אומרת, אתה מתפרנס רק מפיצוצים בבית של אנשים. אם זה עכשיו היה לו פיצוץ, וזה היה לו עכשיו בלגן בבית, רק מזה אתה מביא פרנוסי? אמר לו, הרב, לא חשבתי על זה אף פעם. אמר לו, נו, ותחשוב. אמר לו, לא חשבתי, מה, הרב, לעזוב את העבודה? אמר לו, לא. אמר לו, אז מה עושים, רבנו? אמר לו, תן לי לחשוב. חשב 10 שניות, אמר לו, מהיום שאתה מתפלל על פרנוסה, תתפלל על פרנוסה, רק תוסיף, שאלה שמתקשרים אליי לבוא לתיקון, שזה יהיה תיקון בפרנוסה, ולא משהו אחר בנופשה. שהנפש של הילדים הייתה צריכה להיפגע, שילך צינור מים. שאם חס שלום, מי שהיה צריך להיפגע בית מהילדים או מהאישה, שילך איזה ברז יתקלקל, על זה תתפלל. שאתה תבוא אליהם הביתה ויגידו לך כמה זה, תגיד להם את הסכום, רק תגיד בלב, הסכום הזה זה מה שעולה, רק אני באתי לפה מסיבה אחת, שבמקום שמישהו אצלכם ייפגע, להגיד לכם שטוב שהצינור הוא זה שנפגע. רק ככה תתפלל. איך ניצלים ממוות? גמרא בראש השנה, צדקה תציל ממוות.
להמשיך. באמת, להמשיך. להמשיך. עכשיו יש לנו את התקופה הכי יפה. הכי טובה להראות לקדוש ברוך הוא במה אנחנו רוצים להתעסק. הנה ברוך השם אנחנו פה בתורה, מצוות ומעשים טובים. יהודים יושבים עכשיו בבית, כמה בערך צופים בנו? שלומי, כמה אלפים? עוד מעט יצפו בנו עוד כמה אלפים בשידור שיעלה. מה זה חסד? זה חסד. זה חסד גדול. תראה לך בזכות השיעור הזה. אנשים עכשיו רואים את השיעור הזה. מבינים מה השם רוצה מאמך, מה הוא רוצה מאיתנו. הוא מוציא מהכיס שלו 100, 200, 1,000, 2,000, כל אחד לפי היכולת שלו. הולך עוזר, בזכות מי? בזכות שיעור שהכנתם פה אצלכם. שזה תורה וגמילות חסדים. במיוחד על גמילות חסדים. הארגון שלנו מתעסק רק במיוחד. השתבח שמו, וכאן המקום להודות לארגון בחסדך בטחתי. שהם אחראים לשיעור הזה היום. הם התורמים של כל השיעור הזה. של כל הלייב הזה, של כל השידור הזה, שבעזרת השם, כל השיעור הזה, הוא מוקדש להצלחת הארגון בחסדך בטחתי. דור חדש מאור יהודה, ולרפואת אשר בן יפה, ולנשמת אליהו בן זינה, ולרפואה שלמה של כל חולי עמו ישראל, ובפרט לאלה שחולים בקורונה. קהל קדוש, אני מקווה שהתחזקנו קצת. זה הזמן. עכשיו, פשוט לעשות, just do it, לעשות את זה. את מה? לתת חסד. חסד. עולם חסד ייבנה. לפתוח את הלב, לפתוח את הכיס. לתת. איך יודעים מה יש לאדם בלב? זה לפי מה שיש לו בכיס. שבודקים לך את הלב, לא בודקים את הלב. מה אומרים לך? תושיט לי את היד. לפי היד יודעים מה יש לך בלב. עכשיו בוא נראה אותך נותן, נראה מה יש לך בלב. קדוש ברוך הוא הביא לנו מתנה. להתנקות מכל הצרות. איך מתנקים מהצרות? שאתה דואג שיש, אלה שיש להם צרות, ישבו הבית במנוחות. הבאתי עכשיו צרה לעולם. לנקות אותך, לתאר אותך. כל העוונות שלנו בחיים זה דמים. וכסף נקרא דמים. אתה בכסף הזה שזה דמים קונה דם לאחרים, אוכל נהיה דם, בזה שהם סבעו ולא נשארו רעבים, בזה שנתת להם מדמך, הקדוש ברוך הוא ינקה את דמך ואת דם ילדיך. זו הזדמנות שלנו. לקיים לא שבת גדול, כל יום גדול, להכיל את מי שאין לו, לתת למי שחסר לו, כי גם ככה עכשיו עם הכסף אין כל כך מה לעשות. אין מה לקנות, אין לאן לנסוע, אין על מה לבזבז. אין. יש עכשיו דבר אחד שהשם השאיר בעולם והתקין. מחיה ומזון. עכשיו תדאג שאחרים יאכלו, יסבעו, ומי ייתן, ישכילו ויבינו כל עם ישראל גם לברך ולא רק לברוח אחרי שסבעים. הלוואי שמהשיעור הזה, מפה יצאה תורה. ודאי לי שגם גמילות חסד. כי כל אחד ואחד פה יושב והוא שורש נשמתו זה חסד. אבל השיעור הזה שעכשיו מוקרן בכל הערוצים, שיפתח לאנשים עוד טיפה את החסד של החיים, בעקבות זה שיפתחו את הכיסים, יושיטו יד לעניים, ויגרמו שאלה שרעבים ילכו לישון בלילה שבעים. אני מודה לכם. אני מודה לכל המערך שלנו שהגיע לכאן בשביל לקיים את השיעור הזה גם בלייב וגם בשידור שיעלה בקרוב בעזרת השם. כל המשפחה. זה הכל בזכות אשתי. וואלה, איש תבר שמו. רוני, השם יברך אותך ואת אשתך ואת כל אשר לך. אמן. ואת כל החבר'ה פה, הקדושים והטהורים. השם ייתן לכם כלבבכם הטוב. אמן. וכל אתכם עליה שלנו שבוע מבורך ושבוע טוב. אמן. ושבעזרת השם נעשה ונצליח. בעזרת השם, מי שרוצה להזמין חוגי בית,
כמו שהיום בערב היה פה, כאן אצלכם באור יהודה, בסגל מצומצם לפי הלכה של מדינת ישראל, עד 10 אנשים, במרחק אחד מהשני, עם מסכות, עם כפפות, בלי אפצ'י ובלי שיעולים. השתבר שם הולד. אז מי שרוצה להזמין חוק הזה, שזה תורה וגמילות חסדים גדולה, 050-663-222-63, ובעזרת השם, אם באמת יהיה סגר כללי, או שאי אפשר לצאת, אנחנו נקיים שיעורים בלייב מהחדר כולל, ומי שירצה שחלקים, תקצירים, שיעורים שלמים יוקרנו ויוקדשו, שכל השיעור יוקדש לרפואת, לעילוי נשמת, להצלחת וכדומה, מוזמן גם להתקשר למספר הזה וכבר להזמין, ובעזרת השם יסבירו להם שם הכל, ושבעזרת השם כל זה יהיה לרפואת והצלחת כל עמו ישראל. אמן. שנזכה לראות משיח במהרה בימינו. אמן. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. ושומע בשקט תפילה ואין כמוהו, אין מלך העולם מתאל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לאן בדרכך באהבה גדולה, מלך העולם מתאל ואין חזק אותי לאן באמונה, באהבה גדולה, כי אתה בליבי ואתה בתוכי לעולם. לא לילה, לילה, לא לילה, לא לילה.